טוב, אז שלום כולם, ברוכים לעוד פרק שני של בלו בוי. היום אני רוצה להראות לכם כמה דברים שאולי לא יכולתם לראות בהסבר של ספייסיקה. אז טוב, דבר ראשון, בואו ניכנס לערוץ לערוצו של Take New Way Help Me. תיקח דרך חדשה ותעזור לי. זה נראה כאילו, התמונה שלו נראה כאילו הוא בבית כלא מסביב. סתם לא, אבל באמת זה נראה כמו תמונה די הזויה. אז טוב, בואו ניכנס לסרטון שלו ונראה משהו די מוזר. טוב, הוא משחק בפוקימון, ברור כי הוא ערוץ של פוקימון. טוב, כאן רואים ילדה, אמא, אבא וסבא. אז כמו שאתם ראיתם, יש כאן מין איש, אני אזיז טיפונת. יש כאן מין איש שכמה ילדים התחילו לצבוח. טוב, עכשיו אנחנו ניכנס אנחנו ניכנס לערוץ של Shadow Fox. מכאן עדיף. הנה, יש לנו פה את הערוץ של Shadow Fox. טוב, כאן אנחנו יכולים לראות את הסרטון שלו של פיינלי. טוב, אז כמו שיכולתם לראות כרגע, יש שם ילדה. אבל האם הילדה הזאת לא נראית לכם מוכרת קצת? טוב, אז הילדה הזאת נראית בדיוק, אבל ממש אותו דבר כמו ילדה הזאת. ילדה שכאן, אולי מותר קצת להסביר שזה נראה כאילו זה היה לפני הרבה זמן. הילדה הזאת כנראה יותר גדולה עכשיו. בואו נמשיך. אם אנחנו נחפש כאן טוסטי פוקס, נקבל תוצאה של 2, אבל זה נכון יותר. טוב, הנה פה אנחנו יכולים לראות מין איש שעושה פרצוף. הנה, אתם רואים האיש הזה. אבל אם אנחנו ניכנס לכאן ונמשיך לצפות, אמא, אבא, ואנחנו יכולים לראות אותו. נכון, האיש אמצעי, אותו דבר אנחנו יכולים גם לראות כאן. לא נראה קצת מוכר? טוב, וכנראה שהאבא הזה הוא תמונת הפרופיל, רק מטושטשת יותר ככל הנראה. הילדה הזאת, כן, כנראה שזו. אין משהו שאני יכול עוד להראות חוץ מזה. טוב, בואו ניכנס לכאן עכשיו ונתחיל לצפות במשהו שספייסיק מפלה. טוב, אז אם אנחנו יכולים להיכנס לפה,
אנחנו יכולים למצוא מין סרטון של בר, אני לא יודע איך קוראים לה, איץ וובר מלון. ראיתם לשנייה כאן קפץ משהו. טוב, אז מישהו כאן מצא את זה, את הקוד ZBC, טוב, לא נקרא את כולו. טוב, אז אלה באמת כל האותיות של ה-ABC, הוא הפך אותם לבין האותיות, הקוד האותיות החיוניות הוחלפו בסדר הבא: F, K, U, N, R, P ו-OM. הג'יבריש שהיה בסרטון הראשון תורגם מפנה לא מובן ממש, אבל התרגום עכשיו הוא פאן פוקימון גיימפליי. אז טוב, בואו נמשיך. טוב, אז עכשיו מצאתי כאן משהו שלא מצאתי אותו מקודם. בואו נחפש את זה. קרטר וכרטיסייה חדשה. אני יודע שאתם רואים רק חצי פשוט. אז זה אמור להיות רק חצי מזה. טוב, אז נכנס לפה ונעשה את אותו דבר נשאר. אני מצאתי טוב, אז בואו נחזור להסבר. טוב, בואו נראה. טוב, אז הלינק לסרטון עם האיש מספר הוכחות שאכן סרטון זה אכן מזויף. קרדיט למשתמש שלב דהן מהצ'אט פה בגוגל. טוב, ניכנס לכאן עכשיו. טוב, אז אנחנו יכולים לראות משהו שממש מזויף, אבל זיוף אמיתי שפשוט ניסו לעבוד עליהם. אז אם אנחנו שנייה. טוב, אז אנחנו יכולים לראות כאן בדיוק בערוץ של איך קוראים לזה, של שדוסקופ. מותר לראות את כל הדברים מוכנים, הכל בסדר אצלו איך קוראים לזה, בסרטון, הכל בסדר איתו בערוץ, זה פשוט סתם מחכה. טוב, אז מבינים שהוא סתם עושה בדיחה, או שזה השדוסקופ TV, יכול להיות. כן, באמת יכול להיות שזה פשוט השדוסקופ TV. או שלא. טוב, אז בואו נראה. בתמונה הזו אפשר להראות שמורת, מה כתוב כאן בתמונה זו? אפשר לראות של מורת שדוסקופס יש גישה מלאה לעריכה של הסרטון, למרות העובדה שהוא אמר שפרצו לו למשתמש ולא דרך לגשת לערוץ שלו. אם יש משהו שפספסתי דודי, טוב, לא, זה לא כל כך מעניין. טוב, אלה כל המילים הנתונות, take new way .png, fun Pokemon gameplay, found you the process play of a can edge. טוב, how
who is he? טוב, אז זה משהו שמצאו אצל את הטוסטי פוקס, מצאו אצלו את המילה הזאת שניפגש גם מחר. אז חלק חשבו שזה, איך קוראים לזה, שניפגש מחר גם עם הפריצות, אז זה לא נכון. אז זה היה שניפגש עם הסרטון הזה מחר, אני חושב. זה מה טוב, יש כאן כל כך הרבה תגובות, כנראה שההאקר הזה ניסה בכוונה לעשות את זה כדי שיהיו לו הרבה רשומים ותגובות, אבל אף אחד לא רצה להירשם אליו בכל זאת. טוב, אז אם יש לכם משהו שפה פספסתי, האיש הוא האיש הזה, הילדה שנייה, זו הילדה שאצל שדוסקופ, עם זאתי. טוב, האיש שנייה, איפה זה? האיש זה האיש הזה, זה וזה. והאימא, אם יש לכם משהו שעוד לא מצאתי על קשר של האימא, תכתבו בתגובות, תתנו לי הרבה סרטונים על זה, ואני אוכל אפילו לתת לכם קרדיט. כאילו, גם ככה אני רק התחלתי, אז אני לא חושב שזה כל כך יהיה טוב. אז תנו לייק וסאב להתראות.